לרגל החופש הגדול ערך ישראל היום משאל בקרב ילדי תל אביב על התוכניות שלהם לחודשיים הקרובים. גל מתכנן לנסוע לתאילנד אחרי קייטנת אילוף כלבים וסוסים, דנה נוסעת לברלין אחרי הגלגל הענק החדש, ליה נוסעת לקנדה אחרי הקייטנה ונופר בקייצת של הנוער העובד בתנאי שתספיק גם מימדיון בריכה ולונה פארק. זה המדגם בתל אביב. אבל אל תיקחו ללב, כי דימה, יוסוף, ג'ייסון, נור וג'קי, ואפילו יואבי ושקד, לא כלולים בסקר, למרות שגם הם גרים בתל אביב. העיתון ואורחיו רק מנסים לשמר את האשליה של עסקים כרגיל, אבל זה לא ככה. האמת היא שלרוב ההורים אין אפשרות לנסוע לחו"ל, או לממן קייטנה עירונית, או אפילו לקחת חופש גדול מהעבודה לטובת זמן איכות עם ילדיהם.